היי חברים, כאן קרייזי גיגי בסרטון חדש, והיום אנחנו ברילוד, וזה יהיה הסרטון הראשון שלנו. אז קדימה, בוא נתחיל. ואני אשמח מאוד שתשימו סאב, לייק, פעמון, זה יעזור לי מאוד. וכן, טוב, אז בואו נתחיל בסרטון. בואו נחכה שזה ייכנס. אוקיי, זה נכנס. שימו לייק, סאב, פעמון, זה יעזור לי מאוד. והנה אנחנו בהתחלה. קדימה. טוב, האמת אני אוקיי, סבבה. חברים, אוקיי, אין לי כוח. חימום. גיימר גוסט, אתה שומע אותי? אוקיי. אז נחתים בטילטד, בפרדייס בעצם, כי אין פה טילטד עכשיו. וואו, אם זה יצא אנד גיים מטורף, אז באמת שאתם, זה אנד גיים. וואו, איזה נשק ראשון יצא לי. אני חטפתי לגיימר גוסט את הנשק. לא מאמין! אחי, הוא 1 HP! הוא 1 HP! אחי, הוא 1 HP פה! הוא 1 HP, טוב, שס. אחי! הוא שם מילים! טוב, בוא נלך לעזור לו. הופה, הוא מת. קדימה, צ'ט. אז וזה ניקח את הטקטיקל צ'ט. ניקח את הטקטיקל. תכתבו לי גם בתגובות האם אני שחקן טוב או גרוע. אז הנה יש פה בן אדם. אנשים! עליי! נו. טוב, תן את הגרפלר. נייס, אחי, אני צריך את המדחית. אחי, אני לא יכול לברוח. אחי, יו, אני מת, אחי, אני מת. אחי, בוא, אני אביא לך מיני. אתה בא? סבבה, אחי, סבבה. אז אני אביא לך אחרי זה מיני. אחי, אני 5 גרפלר. אומייגאד,
אומייגאד! יואו אחי, איזה מוביליטי טוב זה. וואי, אני אשתמש בזה רגע. כן, וואו, איזה מוביליטי. קח אחי. קח סטאק אחי. קח. מה אני אעשה אחי? טוב צ'אט, למרות שאני בסרטון. טוב. אוקיי, ה-MK הזה לא כזה... AK. אני לא יודע כל כך. בסדר? אני פשוט אוהב לעשות אדיטים. רגע. אוקיי. יפי. אני מת. אחי, בוא. טוב צ'ק. הופה. נייס. הופה. אחי, נייס. אומייגאד. מת. בוא, מת. אוקיי. וואו. רגע, הופה, פאמפ זה חשוב. הופה. אוקיי. אני בא. למרות שאני די פול שילד אחי. אוקיי, נייס, תודה. וואו אחי, איזה לוט. לא, זה שלי אחי. רגע, מה? אוקיי. אם אתה רוצה, קח את זה אחי. יש פה 6. רגע, וואט, איפה הבאם שלי? לא, רגע. הנה. אחי, איך בא לי לפרוץ את זה? 28? עליי פה. הם שמים פה פול שילד. קראקט פה אחי. פה מעצל. אחי דחב. אחי בוא, אני שם פה לאנץ'. טוב, בוא נראה את מי לפרוץ. אוקיי. טוב, אני מזכיר שאני רק מחליף את ה... עליי! אני בא.
נייס, אני שם. וואלה אחי. יאללה. הופה. 31. בום. בצב. צ'ט. למה? אוקיי. נו, למה זה לא עושה אדיט? אחי, זה בחיים או מה? לא חכם לשים עכשיו מיני. אבא. לקחתי? אחי, אבל מה אתה שומר? אחי, לדרופ. איפה? שם? הופה. נו, עליי! נבורד. אחי! בוא. שימו לייק סאב פעמון ויאללה בוא נפרוץ. אני מת. 98. אין לי בניות, אין לי מץ אחי, אין לי מץ. נייס. וואו, זה סידר אותי אחי. אחי, אתה צריך משהו? אתה צריך משהו? יש לי. אומייגאד, אחי. רגע, אחי. נו מה, אחי. רגע, בוא. אני שם לך, אחי. זה. בוא. ספלס. בוא. אני מת. לא. רגע, נו. אחי, דוד המתי. חברים! לא מאמין. טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. הבאנו טופ 2 לצערי, ויאללה ביי.